רוצה לטייל. אם היית רוצה איזשהו טיול פסטורלי, בטבע, בין שבילים ועצים, שמי הריח. אם את רוצה להיזרק בים, בטן גב, שמי לך את היעלום. אם בא לך משהו יותר אוריינטלי, מרקש, דובאי, לשים את השמש. אם את רוצה טיול טבע ביער, לקטוף דומדמניות, מזג אוויר קליל, נעים, על אופניים, טיפול. מי שלא מוותרת על פריז, מי שרוצה עכשיו, ארוחה בפריז, עם משלט, תמו לב. קודם כל את ההטענה, ואחר כך את מה שרשמתי. בסדר, יש לי אפליקציה, כל אחד מוריד אפליקציה ותכף תלמדו איך זה, ובאפליקציה כתבתי לכם only a superfarm. בסדר? זה הדברים. רגע, אני יכול להחליט מה שרשמתי. אני אראה לכם, אתה מוריד אפליקציה ואתה כותב מה שאתה רוצה על הבוסם, דרך אגב, הוא קורא כל שפה שיש לך בתמונה, אנחנו עושים את הצורה הזאת. אנחנו מביאים לתוכה את הבוסם לכיוון הפנים. גם את מרעננת אותה, וגם היא מריחה בצורה כזאת את הניחוח כמו שהוא, בלי להחמיק את האף בצורה שזה בא לך חזק מדי. זו שיטה שעובדת בחול, הרבה פעמים מגידים על המטיפה, אבל אז היא צריכה להיות של אותו בוסם, ואם לא, על היד, לעשות את הדבר הזה. תתרגל, בוא, מה? קודם כל, זה נורא כיף. תחייבי עליי, כשנכנסת לשים בחמלה, יכולתי לתמוס לך בשביל דבר כזה שעולה לא הרבה כסף ושיהיה לכם במחלקה, ומישהי שמגיעה עם חוזר, בואי נרענן אותה. אני שמה לה קצת בוסם פרשי. אבל זה השלמה למה שאנחנו לומדים. הנה, היום יש לנו מיסוי, יש לנו מיפוק, ויש לנו דבר הזה. אז אני רוצה שתביאו תמונות, ושיהיה לכם גם שאלות, ושהכל יתחבר לכם למה שאנחנו לומדות כל הזמן ומתקדמות. אז זה חשוב בשבילכם, לא לעבור ככה, יאללה, סבבה, עוד כמה יום, אתם יודעות. אנחנו מתקדמות ביחד, וחלק מזה זה הלומדים. מי שלא מבינה או לא...